לא, אני מסביר לך שזה אותו דבר. כן, אבל אני אומר... אתה כאילו מרגיש... אני אפילו מרגיש בדוגמה ש... בלי, אל תכנס לדוגמאות ספציפיות. ודיברנו שכן מקובל. כן, אבל אתה יודע שלמרות שזה מקובל, אבל אתה מבקש את זה. שיש חלוקה של תפקידים, נגיד. תפקיד כבוד. כן, אבל אתה יודע שאתה מבקש את הכבוד. כן, כן. אז אתה אומר, מה? אני צריך את הכבוד שלו? לא מכבודי שאני אצטרך את הכבוד שלו. ואיך הוא לא מרגיש את זה? רגע, תעצור שנייה. בוא נדבר עליך עכשיו. כן. אתה כאילו מחזיק מעצמך שאתה אומר, מה? אני צריך לבקש ממנו כבוד? מי הוא בכלל שאני מבקש ממנו כבוד? אני כל כך חזק, איך אני צריך לבקש כבוד לבן אדם אחר? כאילו זה נובע לא מתוך הנחה, זה נובע מתוך גאווה בכלל. יש בן אדם שאומר, אני באמת, אין לי כסף, צריך לבקש שקל, צדקה. יש בן אדם שאומר, מה, שאני אבקש שקל, צדקה, אני מולטי מיליונר. עכשיו, מה האמת? שאם באמת היית מולטי מיליונר, לא היית מפריע, לא היית בכלל חושב לבקש שקל, צדקה. אתה מבין את הכוונה? זאת אומרת, אם באמת היית כל כך מעריך את עצמך, אז איך בכלל עברה בך המחשבה אולי לבקש ממנו לכבד אותך? אלא מה? שאתה לא באמת כל כך מכובד, אבל אתה מעמיד פנים שאתה מכובד. עכשיו תסתכל. יש אנשים, עכשיו זה דבר ראשון, עכשיו דבר שני תראה, זאת אומרת, קודם כל הראשון, שאתה לא נעים לך לבקש כבוד בגלל שאתה שחצן, זאת אומרת, אבל השחצנות היא מול עצמך. אתה כאילו מתבייש מול עצמך בלבקש כבוד. זה כאילו מבזה אותך בעיני עצמך. אתה מבין את הכוונה? כן. עכשיו תראה, בעיקרון זה עניין של סולם ערכים. יש בן אדם שמבחינתו, ככל שמכבדים אותו יותר, כך הוא אוהב את עצמו יותר. ואז אם לא מכבדים אותו, הוא אומר, אתה צריך לכבד אותי, תכבד אותי. ויש בן אדם, כמוך לדוגמה, שבתפיסה שלו, ככל שהוא יותר מבקש כבוד, כך הוא יותר בזוי, וככל שהוא פחות צריך כבוד, כך הוא יותר בעל ערך. עכשיו, הוא רוצה להיות בעל ערך, הוא מבקש כבוד, אתה רוצה להיות בעל ערך, אתה אומר, לא, אל תכבד אותי, אל תכבד אותי, הכל בסדר. אז שניכם פועלים באותו אינטרס. הוא חושב שאם יכבדו אותו, הוא יהיה משהו. אתה חושב שאם תגיד, לא, אני לא צריך שתכבדו אותי, אבל אני משהו רציני, אני לא צריך שיכבדו אותי, אני כנראה שאני באמת שווה אם אני לא צריך שיכבדו אותי. אני יותר אין תצליח. רק כל כך אתה מבין שזה אותו דבר. רגע, שתהיה אותו. אותו דבר. שניכם פועלים אותו אינטרס. אף אחד מכם לא באמת לא אכפת על כבודו. רגע, אבל אני לא עשיתי כלום. אני יכול להגיד לך ששלמות הענווה, רבי נחמן אמר, וכשאתה יכול להגיד אני יש לי ענווה. למרות שבזמננו זה לא כל כך משנה אם יש לך ענווה, אבל בזמנו של רבי נחמן, שיהיה לך ענווה זה מעלה גדולה. ושבנה משבח, אתה לא להגיד יש לי ענווה, זה בכלל, אתה משבח, אתה אומר שיש לך ענווה, זה ייתכן. רבי נחמן אומר, אם אתה לא יכול להגיד יש לי ענווה, זה אומר שמתעורר בך גאווה מזה שיש לך ענווה, זה לך ענווה. אם אתה לא יכול לשבח את עצמך בלי שיתעוררו בך רגשות גאווה, אז אין לך ענווה. ענווה אמיתית זה שאתה יכול לשבח את עצמך ושלא מתעוררו בך מזה גאווה. כמו שאתה אומר, הנה שולחן, אתה אומר, זה שולחן שחור, זה רצפה לבנה, אז אתה אומר, זה, יש לי ענווה, כאינפורמציה. אז מה ההבדל? אגב, הוא מרגיש נוח עם זה, אבל אני לא מרגיש נוח עם זה. כי אתה... הוא משלם את זה אותו, הוא משלם עם עצמו, אני לא משלם עם עצמי. כן, אבל מצד שני, מה ההפך? אם הוא משלם עם עצמו, למה הוא מבקש שיכבדו אותו? אתה משלם עם עצמך, ואתה כשאתה אומר, אני לא צריך שיכבדו אותי, טוב לי גם בלי זה. שניכם אותו דבר בדיוק. אותו דבר, בפנימי. אפשר להגיד שאתם לא אותו דבר, כן? על אותו דבר. אז איך יוצאים מהת... עכשיו תראה, יש בעיקרון בכל מיני תפיסות את הרעיון, נגיד, יש את הנושא של פסיכולוגיה יהודית ופסיכולוגיה חילונית. שדיברתי על זה קודם, שיש
המון דרכים להגיד מה ההבדל ביניהם. אחת התפיסות אומרת שפסיכולוגיה חילונית היא מחזקת את הישות שלך, ופסיכולוגיה יהודית היא כאילו מבטלת את הישות שלך לאלוהים. עכשיו, למה זה לא נכון? קודם כל, למה זה כן? למה זה נראה שזה נכון? כי חילונים אין להם אלוהים, אז הם אומרים לך, אתה מרכז היקום, תעבוד את עצמך, והדתי יש לו אלוהים, אז הוא אומר לך, אלוהים מרכז היקום, תעבוד את אלוהים. לכאורה, הוא מבטל את הגאווה, הוא מפתח את הגאווה. החילוני אומר, תפתח את הגאווה, הדתי אומר, תבטל את הגאווה לאלוהים. נניח שזה נכון, כי זה לא כל כך נכון, כי לחילוני אין אלוהים, אבל יש לו מציאות, והמציאות זה אלוהים של החילוני, והחילוני אומר לך, תבטל את עצמך למציאות, הוא מדבר לך לאלוהים, אותו דבר. ובוא נניח שיש אחד שאומר לך, תשקיע בעצמך, ויש אחד שאומר, תבטל את עצמך. עכשיו, שניהם בעצם אומרים את אותו דבר. למה שניהם אומרים את אותו דבר? כי כשאומרים לך, תבטל את עצמך, למה אתה מבטל את עצמך? גם כדי להשקיע בעצמך. אתה בכל מקרה עושה את זה בשביל להשקיע בעצמך. כשהדתי בפסיכולוגיה היהודית אומר לך, נגיד, אומר לך, אתה יודע, תתפלל, תצום, תהיה במידות טובות, מה שזה לא יהיה, כל מה שהוא עושה לשם שמיים, זה לא באמת לשם שמיים. כי זה לשם עולם הבא, לשם גן עדן, לשם קדושה, לשם יראת שמיים, ועולה על כולם. ואם יבוא בן אדם להגיד, אני מבחינתי, בלי עולם הבא, בלי, גם אם אני נכנס לגיהנום, אני בכל זאת עושה מצוות. זה לא באמת, הוא לא באמת עובד את אלוהים. את מי הוא עובד? את הרצון שלו. אתה בכל מקרה תמיד עובד את הרצון שלך. הרצון שלך אומר לך לעבוד אלוהים. נכון, אז לכן לא משנה איך אתה סובב את זה, אתה עובד את הרצון שלך. אחד הרצון שלו אומר לו, תקשיב, לך אל תיסע בשבת, ואחד הרצון שלו אומר לו, תיסע בשבת. מה שניהם עשו? את מה שהרצון שלהם אמר להם. אז מה אומרים לך? עשה רצונך כרצונו. אבל בסופו של דבר, את רצונו של מי עשית? את רצונך? אף פעם אתה לא יכול לעשות מצווה לשם שמיים, כי בכל מקרה זה תמיד אתה עושה את רצונך. אתה בכל מקרה עובד אלילים, זאת אומרת, כי אתה בכל מקרה תמיד משתחווה לעצמך. אתה קם בבוקר, בודק מה אתה רוצה לעשות ואתה עושה. יש אחד שאומר, אני רוצה לעשות X, יש אחד שאומר, לא, אני רוצה להאמין באלוהים ולעשות את מה שהוא אומר. אבל מה אתה עושה בניגוד לרצונך? מה? רצון לך נגיד ככה, אבל הוא אומר לך... לא, ואתה רוצה לעשות את מה שהוא רוצה. בן אדם שרוצה לאכול, והוא רוצה גם לעשות דיאטה, אז הוא לא עושה בניגוד לרצונו, בסוף הוא עושה מה שהוא רוצה. מה שהוא רוצה יותר. גם אלוהים, אתה רוצה לנסוע לים, אתה אומר לא, אבל אלוהים אמר לי לא לנסוע לים, ואני יותר רוצה לא לנסוע לים, אבל את רצונו של מי עשית בסוף? את רצונך. אתה בכל מקרה עושה את רצונך. אבל הרצון הפנימי הוא מותאם לרצון היהודי. אולי זה לא אומר פגום, אולי הוא כבר... כן, אבל בסופו של דבר, בשני התהליכים, אתה עובד את האגו. בשני התהליכים אתה משקיע בעצמך. לא, אם הוא מתוהר. אם אני מכפיף אותו לאלוהים... תראה, לא משנה מה אתה עושה. אבל למה אתה מכפיף אותו לאלוהים? השאלה היא, האם באמת הצלחת להכפיף אותו לאלוהים? או שכרגע אתה רוצה לעשות את רצונו של אלוהים כי זה תואם את האינטרסים שלך. אתה לא... כי בכל שלב אתה יכול להגיד לא רוצה לעשות את מה שאלוהים אמר ולא לעשות, נכון? זאת אומרת, כאילו זה לא שאתה הופך את הרצון שלך למחויב. נגיד שבן אדם אומר אלוהים רוצה שאני לא אסע להם בשבת ואני לא נוסע. אמרו שאני רוצה לנסוע בשבת? נגיד, דוגמה. עכשיו, האם באמת הרצון שלו לא לנסוע להם בשבת? כרצונו של אלוהים. האם הרצון הזה הוא מחויב ואפשרי? אפשרי. מה זאת אומרת אפשרי? כי הוא מחר יכול, אתה יכול לרצות אחרת? אז לא, באמת כפפת את רצונך לאלוהים. אם אתה לא יכול לרצות אחרת, אז בכל מקרה לא כפפת את רצונך לאלוהים. כי אתה בכל מקרה לא יכול לרצות אחרת. אבל אם בכל מקרה אתה בכל רגע יכול לבחור לעשות אחרת, ומי יחליט לך בסוף אם תעשה אחרת או לא? הרצון שלך, נכון? לפי מה שהאינטרס שלך, לפי מה שאתה תחשוב שמתאים לך. אז אתה אף פעם לא באמת כפפת את רצונך לאלוהים. כי זה לא שאתה אומר, טוב, אני מכוון את הרצון שלי לפי אלוהים. לא. כי אתה יכול להחליף את הרצון שלך לרצון אחר. הרצון שלך הוא בכל מקרה נשאר לפי אינטרסים שלך. מי שבסוף יחליף לך... בגלל שפוטנציאל יש משנים? כן, אני אומר, קודם כל גם אם אתה מכפיף את רצונך לאלוהים, מה זה נתן? אבל אני אומר,
אני אומר שאתה גם לא באמת מכפיף את עצמך לאלוהים, כי אתה בכל זאת גם יכול לשנות אותו. תקשיב, תיקח את הבן אדם הכי דתי בעולם. הכי דתי בעולם. הרבי מאיפשהו עולם. עכשיו, נגיד שהוא עושה רק מצוות. רק מצוות. עכשיו, אם הוא עושה מצוות, הוא רוצה, יש לו בחירה או אין לו בחירה? אם אין לו בחירה, אז הוא בכל מקרה לא צדיק, הוא סתם רובוט. אם יש לו בחירה, זאת אומרת, שלמה הוא עושה את זה? כי זה עושה לו טוב. הוא עושה לו טוב לעשות את המצוות. הוא רוצה לעשות את המצוות, זה משמח אותו. זאת אומרת, שאם תיקח את האדם הכי צדיק בעולם, ותביא לו משהו מסוים, שהוא ישתכנע שהדבר הזה יותר טוב עבורו, מהגן עדן, מלא יודע מה, הוא יעשה את הדבר הזה. זה כל הסיפור. בסופו של דבר, הבן אדם עושה את מה שהוא חושב שעשה לו יותר טוב. בסופו של דבר. ובסופו של דבר הוא דואג לאינטרס שלו. זה לא נכון באופן מוחלט, אבל באופן יחסי, ככה זה. כי באופן מוחלט, הבן אדם עושה דברים שעשו לו רע. כי הוא מבית מסוים, הוא רוצה שיהיה לו רע, כדי להישאר קיים. כי אם הכל יהיה טוב, הכל יהיה כרצונו, הוא לא יהיה קיים. ואם אתה תבדל את רצונך לרצונו של אלוהים ב-100%, אז אתה לא תהיה קיים, כי אז פרן יבדל בין רצונך לרצונו. תראה, לבטל את רצונך לרצונו של אלוהים זה לא רק בנושא הזה, זה בכל עניין. זאת אומרת, אם נגיד יורד גשם, ואתה מרגיש שאתה לא רוצה שירד גשם, אני כך שאתה לא מבטל את רצונך לרצונו של אלוהים. להגיד שרצונך ורצון אלוהים זה אותו דבר, זה בעצם אומר שכל מה שקורה לך אתה רוצה. כי אם קורה לך משהו ואתה לא רוצה, אז אתה נגד רצונו של אלוהים. עכשיו, מה יקרה אם תגיע למצב שכל מה שקורה לך אתה רוצה, אתה לא תהיה קיים? זאת אומרת שיש לך אינטרס תמיד שיהיה משהו שאתה לא תסכים עם אלוהים כדי להישאר קיים. כי אם אתה תרצה את כל מה שקורה, אז אתה כבר לא קיים. אז מה, מה זה אומר שאתה קיים? מי אתה? אתה סתם לא. אבל פה כבר אנחנו גם נכנסים לבעיית של הטוב והרע. מה שאלוהים רוצה אין טוב ורע. עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו. האדם הדתי משלה את עצמו שהוא עובד את אלוהים. ולכן הוא אומר לך, תראה, יש תאוות עולם הזה ותאוות עולם הבא. רבי נחמן דיבר, תאוות עולם הזה, מה זה תאוות עולם הזה? כסף. מה זה תאוות עולם הבא? גן עדן. עכשיו, אנשים שמדברים נגד תאוות, הם בדרך כלל חושבים שתאוות רוחניות זה לא נקרא תאוות. אז אומרים, הוא רודף אחרי התאוות. והוא רודף אחרי ביטול התאוות. אבל זה לא האמת. כי הוא יש לו תאוות כאלה, הוא יש לו תאוות להשיג דברים מסוימים בביטול התאוות. שניהם רודפים אחרי התאוות. אבל בגלל שבתפיסה זה נתפס שתאוות רוחניות זה לא תאוות, לכן שייך לומר שהפסיכולוגיה היהודית היא כאילו מבטלת לך, היא כאילו מקרבת אותך לבורא. אבל למה? כי הם לא רואים שבעצם אתה בכל מקרה מקרב את עצמך לאגו שלך, בכל מקרה. זאת אומרת, גם הפסיכולוגיה החילונית, נגיד שאומרת לך, תפתח את האגו שלך, נניח, אם היו חושבים שיותר טוב לך להתקרב לאלוהים, הוא אומר לך, תתקרב לאלוהים בשביל האגו שלך. זה אותו דבר בסוף. לא, אבל בסוף התהליך, כאילו, האדם עושה, כתוב ברמב"ם, נגיד, שעושה את האמת בין שהיא אמת. בסוף. בהתחלה, מי רצון גשמי לרצון רוחני. תראה, זה מאוד נחמד להגיד את זה. השאלה, אם זה באמת ככה. הוא עושה את האמת מפני שהיא אמת. אבל עכשיו, אבל האם אתה עם השכל שלך באמת חושב שבן אדם בשכל שלו יכול לחייב את האמת, להגיד זאת האמת? מה זה עושה את האמת מפני שהיא אמת? למה? כי הוא חושב שזה אמת. ומי אמר שזה אמת? הוא. אז מה עשינו? אז עוד פעם הוא עושה את מה שהוא חושב. עכשיו, אתה תשאל שאלה אחרת. אז מה השאלה נשאלת? השאלה נשאלת איך יוצאים הלופ הזה. כי אם אתה מבקש כבוד, אתה בלופ. אתה תלוי בכבוד, ואם אתה לא מבקש כבוד, אתה תלוי ולא מבקש כבוד. כן. אז איך עושים הלופ? אז יש בעניין הזה לרבי נחמן, שהוא גם דיבר הרבה על הנושא של הכבוד וכל הסיפור הזה, אבל המסר של הרעיון, שבסופו של דבר, מה שיכול להוציא אותך מהלופ, זה בעצם על ידי האמת. מה זאת אומרת על ידי האמת? מה הכוונה? הכוונה היא שאתה צריך לגרום, אם אתה רוצה, אתה צריך לגרום לאגו שלך להתבטל מעצמו.
מה זאת אומרת להתבטל מעצמו? אם אתה אומר, אני אעמיד פנים שאין לי אגו, ואני לא אבקש כבוד, לא עשינו בזה כלום. כי בעצם אתה מעמיד פנים שאין לך אגו בשביל האגו. אתה מבין מה אני אומר? כן, בסדר. עכשיו, הדרך היחידה להיפטר מהאגו, זה לא על ידי שאתה אומר, בוא נעמיד פנים שלא אכפת לי ממנו. כי מי אומר, בוא נעמיד פנים שלא אכפת לי ממנו? גם האגו. בכל מקרה, האגו מתפעל אותך. כאילו, האגו אומר, בוא תתחבא מעצמך. אתה בא לזה, אתה שם. לא עשית כלום. אחרי, הדרך היחידה להיפטר מהאגו, זה על ידי שאתה מתחבר לכוח חיצוני שהוא מבטל והוא מעלים אותך. ברמה הפרקטית, בתכלס, זה לא משנה אם אתה מבקש כבוד, לא מבקש כבוד, בכלל לא משנה. ודמרתי לך את זה פעם קודמת, וזה רלוונטי גם לגבי הדבר הזה. זה לא משנה אם אתה מבקש כבוד או לא. משנה שתבדוק מה האמת. למה אני רוצה כבוד, או למה אני לא רוצה כבוד. זהו. והאם לבקש כבוד או לא, לא משנה בכלל. אתה רוצה לבקש, אתה לא רוצה לבקש. לא משנה, זה שום משמעות. מה שכן יש משמעות זה שאתה תתבונן לעומק, למה אני רוצה בכלל מלכתחיל הכבוד? למה בכלל חשוב לי מה הוא אומר? מה בכלל משנה לי מה הוא חושב? מאיפה זה נובע? ואל תגיד, מה משנה לי מה הוא אומר? לא, לא משנה לי מה הוא אומר. לא אכפת לי מה הוא אומר. לא, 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 לא. למה מלכתחיל חשבת שמשנה מה הוא אומר? כאילו שלא יבוא בינם להגיד, טוב, התבוננתי באמת, לא מצאתי למה, לא מצאתי למה אני מחפש כבוד, לא מחפש כבוד. לא, לא. אז למה חיפשת כבוד קודם? גם אם עכשיו כאילו תנסה, כאילו אל תברח ותגיד, לא, אני לא מחפש. לא, לא. אתה צריך עדיין להבין למה חיפשת קודם. האם יש אפשרות שאולי תחפש? אולי תשתגע. תגיד, לא, אבל אולי תשתגע ותחפש. יכול להיות שתשתגע ותחפש. אז למה שתחפש? למה קיימת האופציה?